צריכה לרוץ. יצאתי מהחלון, נקרא לי הגרביון. גנבתם את הווילון מבית חולים וליצון. אצל אלון יש לי כבר מועדון, דוד פה באלון מוכר דירות בסביון. אני תקועה פה כמעט 6 שנים, מחפשת בנים אולי של הרבנים. את קמה כל בוקר ב6, קו 8 אותך מייאש. אני עמוק ישנה כי כבר סיימתי עם לשון ומשנה. אני שמיניסטית פה באולפנה, מגיעה למבואה אחרי 100 שנה. אני שמיניסטית פה באולפנה, וכשלי יש דלקן את בפיצה פנן. רוצים ללמוד אנגלית בכיף? יש רק דרך אחת. חוויה באנגלית בלונדון, סאמר סקול לנוער